חוות פיתום, מפתמה, מקום שבו מגדלים עגלים זכרים, גם מתעשיית החלב וגם כמובן המשלוחים החיים. בניסיון לעזור להם לקום, אני נכנסתי, אבל אני לא כך יכולה לזוז, אני בעצמי תקועה בתוך הרפש הזה. תראה את הרגליים של ההוא, תסתכל, כמעט עד החזה, שמאלה, שמאלה. הוא לא מצליח להוציא את הרגליים. טוב, זה כנראה תקוע. זה תקוע. לא נעים להגיד, אבל לא מראה נדיר במשקים האלה. בעלי חיים שנתקעים מעוצמת הוואקום בתוך ההפרשות של עצמם. וזהו, אין פה אף אחד. הוא יכול להיות תקוע פה כל כך הרבה זמן. אין מי שיעזור לו. אחד הדברים הכי נפוצים שאנחנו יכולים לראות במשקים זה מחלות עור קשות. בעלי חיים שנמצאים כל היום על הצואה והשתן של עצמם, זה גורם לכוויות ברגליים. תחשבו מה זה לחיות כך יום-יום, שעה-שעה, עם הפטריות האלה על הפנים ועל הגוף. זה מגרד אימים. הרגל הימנית האחורית שלו, ככל הנראה שבורה, הוא מרים אותה באוויר, לא יכול לזוז, גמור. קודם הוא קרס. תראו כמה כולם נאבקים להתקדם, לא יכולים לזוז. פרצוף של החרה. קבוע בתוך החרה. יאללה. הזיהום הסביבתי מספר אחת בעולם, לפי דוחות האום, לפי כל ארגוני הסביבה, זה 1.5 מיליארד פרות ועגלים. אנחנו משלמים את המחיר על הדבר הזה. זה העתיד של כולנו, זה העתיד של הילדים שלנו. הגיע הזמן לעשות חישוב מחדש. לפי החוק במדינת ישראל, לכל בעל חיים צריך להיות מרבץ יבש מתחת לרגליו. זה המצב הזוועתי שקורה במשקים, ואין מי שיעזור. זה מטורף. חשופים לפציעות, בתוך מתחם המחיה, אפשר לקרוא לזה מחיה. זה להיקרה. ממש דוקר, פה חיים על מלא צועה. סכנת נפשות, כל הארון חשמל פה פתוח, העגלים בדי בקלות יכולים למשוך איזה קבל, להתחשמל. זה פשוט כולם. מדבקים אחד את השני בפטריות הנוראיות האלה. יאללה. איזה מסכן. איזה רחמנות. זה, יש לו פציעה. פציעה בטלף עם כל החרה. מתכון מושלם לזיהום. מוגלביים.